אמיתית, אמיתית. פשוט יש לי מלא עומס היום, כולם נסגרים להתפגר דווקא בערך של האירוויזיון. סליחה, אני ויויאן, מלכי ושופטת שלך לערב. ברוך הבא לבן לבן, שער הכניסה לעולם הבא. וואי, וואי. זה בול כמו שדמיינתי פה. כל הלבן הזה, ומלאכית מקבלת את פניי. נשמה, בוא תתן את ההתלהבות, אה? אנחנו עוד בבן לבן. תדע, אני לא ממהרת לתת אישור למתאבדים צעירים לעבור בקלות. מה? אז את אומרת שיש סיכוי שאת מחזירה אותי למטה? כן. הפעם בלעתי 45 קלונקסים, אין מצב שמישהו שם יוכל להציל אותי. מוטה, אני למטה לא חוזר. מוטה, אל תזלזל בכוחות שלי, אה? אני כבר פעם החזרתי דוב שקיבל דום לב. בלוויה שלו, הרב קורא קדיש, מתחיל לפזר עליו חול, פתאום הוא זז והלב התעורר. זה מה שאתם קוראים לו למטה נס. את יודעת צ'יפס, בשנייה אני מחזירה אותך למטה. ביביאן, כפרה עלייך. אל תדברי שטויות, את לא מחזירה אותי. אני רוצה לראות את הבוס. איפה, וואה? איפה, מנכ"ל הקומבינה, האלוהים הזה שלכם? איפה? אנחנו האלוהים! אנחנו האלוהים. אנחנו מערכת שלמה של נשמות מהטובות שידע האנושות. פרופסורים, טייסים, מוסכניקים, ספריות, מדעניות, שופטות, מה לא? מה אני אגיד לך, בינתיים העבודה שלכם לא נראית כזאת משהו. חצוף! אנחנו עובדים קשה מאוד כדי לפקח על כל הדבר הזה שנקרא חיים. וזה מסתבך מיום ליום. תראי לאיזה מצב הובלתם את העולם. אבא, לבוא תנחה, אתה? אתה לא במצב להעביר ביקורת על אלוהים. תן לי רגע לעבור על התיק שלך. לא הספקתי לקרוא אותו לפני שהגעת. עוד חזרית את לא נוסעים. ברוך השם. מה את החרם על שמוליק מג' שלוש? איזה זיכרון. בתיכון התנדבת עם ניצולי שואה. בוא מצאת הארנק בחנייה והחזרת לבעלים. כבר אכלת בורקס אצל מאיר הפרסי בלי לשלם. הייתי רק בן שבע. יותר קבוע לקרמפיסטים. מאכיל חתולי רחוב. מבקר פעם בשבוע את ברכה המתפוררת מהקומה למטה. מפליט רק למקומות פתוחים. תראה, התיק שלך חיובי סך הכל, כן? אבל תבין, נשמה, באים לכאן כל יום עשרות מתאבדים. זה כבר ממש נהיה טרנד. ונהיה לנו פה עומס. והעולם צריך עוד אנשים כמוך, מנו. מה אתה אומר? אני אתן לך עוד צ'אנס בחיים האלה, אה? מה? אין סיכוי. לא, ביבי לא. מנו! אין סיכוי. נעשה לך תיקון! נדאג לך לאיזה בית יפה על האף. ולאיזה חוות עיזים קטנה, אה? מה אתה אומר? זאת הצעה חמה, אפשר לחתום על זה עכשיו. אין, את קוקוריקו חבל על הזמן. מה יש לי לחזור לשם? לכלום הזה? לציפיות שכולם כל הזמן מצפים ממך? והשאלות של הדודים, מהארוחות המשפחתיות? מה, אתה לא עובד? אז ממה אתה חי? נו, יש לך מישהו לפחות? נשים לך לדם לא משחררים. וההורים מנדנדים, אין לך תורה, לא מקצוע, כבר שנים בלי בת זוג, לך תסתפר, זה נהיה כבר פטנטי. תתאפס על החיים שלך. מה, אתה לא רוצה משפחה, ילדים? אבל אתה עומד כמו מאובן. בואי באפלה, ובינתיים הזמן עובר. ואתה יודע שאתה מחמיץ.
אך, ממלא, אתה נוגע לי ברגש. תראה, מנו, אני לא אכריח אותך להישאר למטה. אם אתה רוצה, אז יאללה, אתה יכול להישאר. יש אלוהים. בוא, תראה על מה מדובר במקרה שלך, אם זה גן עדן או גיהנום. מה גיהנום? בוא נהיה קוראים לדבר. הלו, תתעוררי על עצמך. מנו, הגיהנום של היום זה לא הגיהנום של פעם. יש היום וי-פיי ליד כל סלע בוער, ורשתות חברתיות, טינדר, מה לא? זה לא מה שחלמתי עליו. חשבתי שיהיה לי פה קל יותר. למה דווקא קל? הזמן פה לא זז. הוא מונוטוני, לבן מדי. שנים אני תקועה בקבלה עם אותם הבגדים, עם אותם הטפסים. שמן כבר. אתה יודע איך אני מתגעגעת לשגרת חיים שהייתה לי? למיקי! שימדוע! ולהרבה בינגו שהיינו מארגנות במרתף אצל צ'ינה? איזה בן אדם! עבר פה לפני שנתיים. יאללה, רחמו. טוב, מה נוהל? אין לי את כל היום. בוא נמלא כמה פרטים, נראה שאין לך עבירות מין ונתקדם הלאה. תביא לי דרכון בבקשה. מה דרכון עכשיו? דרכון, הגעת למעבר גבול. לא באתי עם דרכון. תעודת זהות? רישיון? תעודת סטודנט? רק כבר משהו. אין, באתי בלי ארנק. לא יכול להכניס אותך ככה. טוב, אני צריכה עכשיו למצוא. טוב, באתי בלי ארנק. ממש. זה ייקח עוד כמה שעות. זה לא קצר מפה. ביביאן, עזבי. ביביאן, עזבי. אני חוזר למה? לפחות שם יש לי סיכוי לשנות משהו בחיים שלי. יאללה, חייתי. השתכנעתי. חייתי הבית. יאללה, בוא נחזיר אותך.